ירושלים. שניים יחדיו. לאה שקלר ואורחים מדברים על יהדות, תרבות, אומנות ואופנה אחרת. ערב טוב. שוב איתכם, כאן באולפן, שניים יחדיו, אני לאה שקלר, איתי אריה סופר, המנהל הטכני, טכנאי השידור, ואורח השבוע גיא רז, בן קיבוץ גבע, צלם, חוקר, ובעיקר עוצר לצילום. ערב טוב, גיא. ערב טוב. גדלת בקיבוץ גבע, קיבוצניק, זה הקרקע לצילום וחקירת הצילום? בגדול גדלתי, אבל גם עזבתי. זאת אומרת, ישר אחרי הצבא עזבתי. זאת אומרת, הבנתי שבעצם אומרים שקיבוץ זה מקום טוב לילדים ולזקנים. אתה עומד מאחורי זה עד היום. אני אגיד שגם, זאת אומרת, שמצד שני, לאומני מאוד קשה בקיבוץ. להיות אמן בקיבוץ, בתקופה שאני הייתי שם. והבנתי שזה לא המקום בשבילי לעשות את המעשה הזה של האומנות, כי שם אתה צריך, יש לך ענף, אתה צריך ללכת לעבודה, ואני בחרתי בתחום שנקרא צילום, ולא היה מה לעשות עם זה בקיבוץ. איך התפתח הצילום בחוויה האומנותית שלך? במיוחד אתה כחוקר, אפשר לומר, הצילום המקומי והדגש של ההיסטוריה של ארץ ישראל שבאה לידי ביטוי בצילום. נתחיל מזה שקודם בעצם למדתי אני להיות צלם. לפני שאני חוקר, בעצם מצאתי איזושהי זהות פרטית, עצמית, בתוך המעשה הזה של הצילום, שהשורש שלו זה צלם כמובן, וכל מעשה הצילום זה גם דיאלוג בין בני אדם, קודם כל. וכסטודנט בבית ספר שלמדתי, לא לימדו אותי את ההיסטוריה של הצילום בארץ ישראל. כי פשוט לא לימדו. גם לא היה ממה. לימדו אותנו את ההיסטוריה של הצילום בארצות הברית, באירופה, ובגדול אפשר להגיד שסבלתי מזה מחסכים, לצורך העניין, ואמרתי לעצמי באיזשהו יום פשוט לא הגיוני שאין דבר כזה. וזהו, בגדול מ-1995, קרוב ל-22 שנה, on and off, אני קם בבוקר וחורש ארכיונים. חורש ארכיונים, מה זה? זה איזושהי סוג של מטאפורה שהמצאתי בהקשר הזה של הסבא, או הסבא והסבתא שהגיעו מרוסיה ב-1913 לארץ ישראל, וחרשו את הארץ הזאת בעצם, והקימו את קיבוץ גבע ב-1921, בלי לדעת לאן זה יוביל, ההיסטוריה, אבל מצד שני, מתוך איזושהי אמונה עמוקה מאוד בדת העבודה של אדה גורדון, ואני באיזשהו אופן לוקח את דת העבודה הזאת אל המחקר של ההיסטוריה של הצילום. בואו נעשה רגע קפיצה. מה קורה היום? איזה תערוכות צילום יש היום בארץ? מה מתקיים מבחינה אומנותית ואיפה? חלק מהרעיון של המחקר, של ההיסטוריה של הצילום, שגם פעם יהיה בית לצילום. נכון להיום, בישראל, במדינה, אין איזשהו מקום אחד שמרכז את השאלות, אפילו אין תקן של שימור, ואין חוק צילום כמו שיש חוק קולנוע. הצילום עדיין נשאר האילוסטרציה לצורך העניין של ההיסטוריה, ואני מנסה, לשיטתי, בעצם לייצר איזושהי אלטרנטיבה או איזושהי כתיבת היסטוריה של צילום, כשהנקודת מוצא היא בעצם ספר שיצא ב-2003, שנקרא צלמי הארץ, ויש בו קורות חיים של 200 צלמים על 150 שנה. הוא בעצם מאפשר לי לייצר תערוכה כמעט בכל נושא, או בכל תחום, או על כל צלם. ונכון, למרץ 2017 התחבר פה איזשהו מודל של הבית לצילום, בדמותן של 5 תערוכות שעומדות במרץ 2017 ברחבי הארץ. צפון דרום? מצפון לדרום, מה שנקרא. יש בבית שטורמן בעין חרוד תערוכה של הצלמת הראשונה בתנועה הקיבוצית, ציפורה דוד, שתערוכה תעמוד עד סוף מרץ, תחילת אפריל. באום אל-פחם יש תערוכה של צלם ערבי מוואדי ערה, שעוסק בזהות הפלסטינית, תערוכה שנפתחה לפני שבוע. במוזיאון ארץ ישראל, בתל אביב, יש תערוכה
על הזיכרון של מצפה רמון, של היישוב. יישוב בלי ארכיון, והאתגר הוא לייצר לו, או לייצר קפסולה של זיכרון לקהילה שאין לה ארכיון שם. במגדל שלום עומדת תערוכה שעשיתי כבר לפני 5 שנים על גימנסיה הרצליה, ובעצם היא כרגע שם תערוכת קבע, והחזרתי אותה אל המקום שבעצם שם צילמו הצילומים. ובבית האומנים בירושלים יש את התערוכה של עליזה אורבך, ששם נפגשנו לפני כשבועיים. האמת ששם נפגשנו לפני כשבועיים, אבל זו הייתה פגישה שנייה, ואם כבר אנחנו מדברים על פגישה ראשונה שלי איתך הייתה דווקא ב-2008, 60 שנה למדינה, בהרווארד, במקום שרואה את עצמו כסוג של גיבוי למדינת ישראל, שאם חס וחלילה יקרה פעם משהו למדינת ישראל, חלקה ליודאיקה, מגבה את כל מה שקורה פה, ואתה באמת הצגת את העניין של הצילום. מה הצגת שם? קודם כל, אוניברסיטת הרווארד, בוסטון, ארצות הברית, ככה בשביל זה, ובעצם כל אחד, אני הזמינו אותי בתור נציג או חוקר הסטילס כבר ב-2008, כי הם רצו, הביאו עוד כל מיני חוקרים מתחומי תרבות ואומנות שונים, ובעצם פרסתי בפניהם איזושהי פנורמה של ההיסטוריה של הצילום בארץ, והם יצאו למסע מ-2008 של סריקה בהיקף מאוד נרחב של ארכיונים בארץ, במיליונים של תשלילים, של נגטיבים, והצטברה כמות מאוד גדולה של קבצים שנושאים זיכרון כלשהו. זה משרת אותי כחוקר ועוצר צילום, כי יש המון חומר שאפשר לעיין בו במחשב. תהליך הסריקה, המיון והאוצרות נעשה לכאורה יותר קל. צד שני, חלק מהבאג, נקרא לזה, של המערכת, זה שמקדישים מעט מחשבה או תקציב לפענוח של מה רואים בתמונות. זאת אומרת, יש מבצע ענק שברובו נעשה פה לא רחוק 500 מטר מפה בתלפיות, על ידי חברה שסרקה בארץ את כל הנגטיבים האלה, אבל ההבנה שצריך לכתוב מה רואים בצילום, היא קצת בעייתית בהקשר הזה. וחלק מהמסע שלי הוא גם מתוך, ביכולת הפרטית, אין לי שום גוף מאחורי, שום מוסד, אני בעצם פועל לבד, כפרילנס, כעצמאי, והניסיון הוא בעצם לתת משמעות לאינסוף סריקות האלה ולאינסוף קבצים דיגיטליים שהיום מעלים לרשת בכמויות, ואני בוחר את הציר שלי. כשאתה מדבר על מדינת ישראל כזקוקה לבית של צילום, מה זה? האם זה משהו שהוא כמו ארכיון המדינה? האם זה משהו שהוא כמו הארכיון של מוזיאון יד ושם? מה זה הבית הזה לצילום? את מי הוא ישרת? ואיך הוא באמת ייתן למדינת ישראל משהו שאין לה היום? אז זה כמעט כמו כל מה שאמרת, אבל נקרא לזה איזשהו, צריך לדמיין איזשהו מבט על. זה לא חייב להיות בית פיזי, זה יכול להיות אפילו רק אתר אינטרנט. אבל נכון להיום יש נגיד 200, 300, 400, 500 ארכיונים בארץ. בהקשר של הצילום אין זיקה ביניהם. זאת אומרת, נגיד שיש צילום של צלם מסוים מירושלים בתקופה... נגיד בן דוב שצילם את ירושלים. כן, אז בן דוב, לדוגמה, מחולק נגיד על 4 ארכיונים שונים. אוקיי? זאת אומרת, יש צלמים שהארכיונים שלהם מפוזרים בין ארכיונים, ואף אחד לא יכול לעשות את הסינפסות, החיבורים. ניתן דוגמה מצלם אחר בשם זולטן קלוגר, שעצרתי לו את הארוחה במוזיאון ארץ ישראל. הצלם הכי חשוב של הקרנות הציוניות, משנות ה-30 עד קום המדינה, 60,000 נגטיבים, והוא מחולק על 6 ארכיונים שונים. אז אתה מדבר בעצם על ריכוז של כל החומרים שמפוזרים ושאין להם באמת בית. אני מדבר לפני הריכוז על היכולת להנגיש אותם, להגיע אליהם. נכון להיום, מאוד קשה להגיע אליהם. זאת אומרת, אני כחוקר יודע בגדול איפה הם נמצאים, אבל תלמיד שעושה עבודת שורשים, סטודנט באוניברסיטה, חוקר, סתם בן אדם, מאוד קשה לו להגיע. יש אולי 2, מתוך כל הארכיונים, יש אולי 3-4 שהם מונגשים.
העניין הוא בעצם לייצר את הכפתורים האלה בתוך האתר, שאפשר יהיה בעצם לחבר את זה, ואני אומר, ההיסטוריה של המקום הזה אולי לא תשתנה, אבל אני חושב שיש פה אין סוף מבטים של מאות צלמים שראו את המקום הזה לאורך השנים. גיא, עם איזה שיר אתה רוצה לפתוח את התוכנית? שיר הוא יכול לזכור. זה שיר ששלמה ארצי עשה לו עיבוד חדש ב-82, והוא 82, שנה עקרונית, כאילו על ציר הזמן, מלחמת לבנון. אני חייל באותה תקופה, וכאילו משם אני מתחיל אחר כך את הסיפור. כמוהו גם על חוף ליבם רטט הזמן שהוא חיוור, והם רשמו בתוך החול כשהירח העובר העיר פתאום פנים זרות ושחוק רפה. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן, נרות הלילה דחו, הידידות, האהבה, הנעורים שבאו פתע אל סופם. היו שם קונכיות ריקות שנהמו קינה של ים, ובית עלמין על הגבעות, ושניים שחלפו דומה בנחציו והכפרים והשקמה. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן, נרות הלילה דחו, הידידות, האהבה, הנעורים שבאו פתע אל סופם. לילה מאחר מזיכרונם ולעולם לא יימחר. גיא רז, חוקר ועוצר לצילום בבית שטורמן, צלמת חלוצה בשם ציפורה דוד, מציגה עכשיו תערוכה. תשתף אותנו בתערוכה הזו. סליחה, אני אומר, חלק מהבית לצילום או מהרעיון הוא גם להגיע אל השוליים, או אל המקומות שהם לא נחקרים פחות. ציפורה דוד, קודם כל, היא צלמת. בת כמה היא? נפטרה ב-1936. וואלה. כאילו, עלתה ב-1923 מווינה, מאוסטריה, לעין חרוד בעצם, לקיבוץ עין חרוד, שהוא היה עוד במעיין לפני הפילוג הגדול של התנועה הקיבוצית. והיא באה עם הכשרה של צלמת, אם חד-הורית, שבאה מבית דתי, בעצם פמיניסטית, נקרא לזה לצורך, סוציאליסטית, פמיניסטית, עולה עם ילדה ב-1922-23 לעין חרוד.
הבת נהייתה חברת קיבוץ, היא מגיעה על תקן של הורה, ובעצם מה שמעניין שם זה שזה קהילה בקיבוץ, ופתאום יש שם צלמת, מה שבעת ההיא צלמים היו אולי בערים הגדולות, תל אביב, ירושלים, חיפה, אולי עוד 1-2 במקומות אחרים, ולצלם בעמק הזה, בשנים ההם, עם מצלמה כבדה, עם נגטיבים מזכוכית, זה, קודם כל ברמה של המחקר זה נדיר למצוא כזה דבר. ובית, בניגוד לצילומים של הקרנות הציוניות שמתעדות את היישוב היהודי בעמק יזרעאל בשנות ה-20, עין חרוד זה בעצם העוגן של ההתיישבות שם, ובאים ליום צילום ובעצם מתעדים את הקיבוץ ואת הבתים, היא בעצם מצלמת את החברים שלה. ויש שם תערוכה מאוד אינטימית. זאת אומרת, היא מצלמת... באיזה מובן אינטימי? היא קמה איתם בבוקר עם האנשים האלה, היא מכירה אותם, השיח, מי שיראה שם את התמונות, יראה בעצם מבט, קודם כל, אמפתי, אנושי, ובית, הם מישירים מבט, והתצלומים מאוד קרובים, הצלמים של הקרנות הציוניות, בעצם תיעדו את המרחב, את היישוב בנוף, את החלוצים חורשים, אבל היא מצלמת משפחות, הורים וילדים, ואת הפעילות בתוך ענפי המשק, במכבסה, במאפייה, ובעצם היא נותנת קפסולה של זיכרון נדירה מאוד על ערש ההתיישבות בארץ. יש שם אחד הצילומים שמצלמת את צוות הרופאים והאחיות של בית החולים הראשון בעצם, של קופת חולים בארץ, שהתחיל בעין חרוד, במעיין, בתוך צריף, ובעצם אפשר לראות, יש שם גם את ציר התפתחות הרפואה ובתי החולים בעמק, בצפון ובארץ, ובעצם כשהיא מצלמת את זה, נגיד ב-1923-4, אני יכול לדמיין שאני רואה את הרופאים והאחיות שמיילדים את אבא שלי, שנולד באותו צריף ב-1926. זאת אומרת, כמעט בכל פרויקט שאני עושה, דרך ההיסטוריה הגדולה של הצילום ושל הארץ, אני מוצא איזושהי זיקה להיסטוריה הפרטית שלי. אתה נע כל הזמן בין הרבדים השונים. זהו, אז זה בבית שטורמן, זאת ציפורה דוד. זה תיעוד חלומי כזה? או שיש בו גם חידוד המבט על הקשיים של הקיום שהיו באותה תקופה? למשל, לא ראיתי למשל, גם בארכיונים הציוניים וגם אצלה, נגיד הלוויה, או אנשים בוכים, נגיד לצורך העניין. אבל יש שם, כן מצלמת למשל פתאום אחד הצילומים, או קברים בבית הקברות בעין חרוד. כאילו, למה היא מצלמת את כאילו, היא מבינה, או היא החליטה לצורך העניין, שגם התיעוד של אלה שמתו במלאריה, מהמחלות, ואז יש שם שני צילומים של קברים, שזה מאוד נדיר למצוא. עוד דבר שמעניין, שבעצם מצלמת למשפחה הספציפית שלה, משפחת ציפורה דוד, שנהייתה משפחת לוז אחר כך, יש אלבום משפחה, מה שאין כמעט לאף משפחה בעת ההיא. בגלל שהיא הצלמת, יש תיעוד של הנכדים שלה, מיום שהם נולדו כמעט, עד שהיא נפטרה, עד גיל 12, משהו כזה. רגע, אז אתה אומר שאלבום משפחה, שזה דבר כל כך, כביכול נורמטיבי, שכולנו גדלנו עליו, זה משהו שלא היה תמיד? לא היה תמיד. קודם כל, כל ההתכוונות, אמרתי שגם לא היו צלמים בשטח, היו צלמים בעיר. נגיד שמשפחה הייתה נוסעת להצטלם, זה היה אירוע. זה היה פעם בשנה או פעם בשנתיים, ויש מעט תמונות יחסית למשפחות עד קום המדינה בכל מקרה, ואלבום התמונות היה מאוד צנום, וההתגייסות, זה בכלל מדבר על ההיסטוריה של הצילום, ההתכוננות של המצולם להצטלם, זה חלק ממחקר שלם, שאפשר לראות איך מתלבשים ואיך מתכוננים, והאירוע הוא ייחודי, כי הם מבינים שזה הזיכרון שלהם. אז מה, לא באמת לובשים את מיטב הבגדים, לא? כן, כמו לחתונה. כן, ואז הצלם גם מעמיד אותם, כמו שהוא יודע להעמיד אותם, בקומפוזיציה מהודקת, וכל יד מונחת במקום, והמבט, ויש איזשהו מדרג, וכמובן כל צלם יש לו את הטכניקה שלו. הצלם פייגין בחיפה מצלם עם רקע כזה, וסוסקין בתל אביב
ברקע אחר, ובן דוב בירושלים, כל אחד יש לו את הזווית, אבל אלה שלושת המקומות בגדול ששנות ה-20 באים להצטלם. אמרת שציפורה דוד הייתה באמת חריגה בהיותה צלמת. גם הזכרת כל כך הרבה צלמים. מה קורה היום בתחום? היום הרבה יותר, בשנות, נקרא לזה 2017, לצורך העניין, יש אולי אפילו כמעט חצי-חצי, לפחות ברמה של בוגרות בתי הספר לאומנות או לצילום, בוגרי. לאורך הזמן זה טיפה יורד, זאת אומרת, אני מעריך שעדיין יש צילום של גברים יותר מאשר צילום נשי. הנוכחות בתערוכות או במוזיאונים היא די מקבילה. כמובן שיש את החיים. אם זה לא המקצוע שלך, צלם, לעשות אומנות בכל מקרה, זה מורכב וקשה במקום הזה, בארץ הזאת, עדיין. זה לא רק בשנות ה-20, לעשות אומנות ולעסוק במחשבה על המקום, או להגיד משהו משל עצמך, זה פשוט מורכב אפילו ברמה הפרקטית של איך חיים. הצילום הממסדי נראה לי עדיין ברובו גברים. אני רואה אותם רצים, בין אם זה צילומי אקטואליה או חדשות, או שידורים ישירים, זה עדיין, אולי בגלל הציוד הכבד, אולי בגלל הזריזות, אולי בגלל הדחיפות, עדיין רואים את הגברים יותר. אז אני אגיד שבמבט גורף, מקום המדינה אין צילום ממסדי. אוקיי? זאת אומרת, מרגע שקמה המדינה, והצילום הציוני מימש זאת אומרת, הצילום שימש כחלק מהמהלך התעמולתי של התנועה הציונית, כדי להראות את היישוב בארץ. אבל מ-48 בגדול, זה נהיה, כבר הייתה הפרטה באיזשהו אופן של הצילום. יש נגיד את אתר לשכת עיתונות ממשלתית, כן. או אפילו קק"ל, או קרנות הציוניות, הם לא יוצאים למבצעי צילום של הארץ הזאת, כמו שנעשה עד קום המדינה. זאת אומרת, זה אחד החסכים הגדולים של המקום הזה בשנים האלה, שאין גוף, אפרופו הבית לצילום, שיוזם פרויקטים של צילום על החברה הישראלית. בואו נשמע שיר שיעודד אותנו קצת. מה אנחנו שומעים עכשיו? עכשיו זה שיר שהוא גם לקראת פסח, אבל גם עוסק בשאלה הפוליטית של היום. חד גדיה בביצוע של חווה אלברשטיין, מ-89. אבל אנחנו לא ניכנס לפוליטיקה. נשמע את השיר. אוקיי. ושחט את השור ששתה את המים שכיבו את האש ששרפה את המקל שחבט בכלב
שנשך לחתול שטרף את הגדי שאבינו הביא ובמלאך המוות והרג את השוחט ששחט את השור ששתה את המים שכיבו את האש ששרפה את המקל שחבט בכלב שנשך לחתול שטרף את הגדי שאבינו הביא וזה אבינה בבצרי זה חד גדיה חד גדיה ומה פתאום את שרה חד גדיה אביב עוד לא הגיע ופסח לא בא ומה השתנה לך מה השתנה אני השתניתי לי השנה ובכל הלילות שאלתי רק 4 קושיות הלילה הזה יש לי עוד שאלה עד מתי יימשך מעגל האימה הלילה הזה יש לי עוד יש לחווה אלברשטיין עוד שאלה, עד מתי יימשך מעגל האימה? ואתה מדבר על תערוכה ים האש של עמר יונס באום אל-פחם. במקום שעדיין לא מוזיאון, גלריה לאומנות. כן, בחזונם של אנשי אום אל-פחם, פעם יקום שם המוזיאון לאומנות הראשון בישראל. תחשבו שאין מוזיאון לחברה הערבית, לא, זאת אומרת, יש מוזיאונים קטנים, קהילתיים, אתנוגרפיים בעיקר, אבל מוזיאון לאומנות אין בחברה הערבית. וזאת יענקי? תקציבים, החלטות, אפרופו לא פוליטיקה, שהם מעל, כאילו, מבחינתי, או לשיטתי, היה צריך להקים דבר כזה, כי אני חושב שלכל אחד אישית מגיע גם בית לאומנות, בית לזהות מקומית, חלק מהעניין זה גם ליצור איזשהו נרטיב היסטורי, שכל אחד, כל קהילה שתבנה לה את הנרטיב שלה, אבל אני חושב שזה חשוב, ובעצם משנות ה-90 יש שם את הגלריה לאומנות, שמנהל סעיד אבו שקרה, ובעצם זו תערוכה שלישית שאני יוצר בגלריה הזאת, כי מבחינתי אני אזרח קודם כל של אומת הצילום, מה שאני קורא. זאת אומרת, ואולי אם אפשר לדמיין את המטאפורה הזאת של אומת הצילום, שאין לה גבולות, והיא אפרופו צלם, עם המקום הזה של לכל אדם מגיע זיכרון. מבחינתי זיכרון חזותי. וחלק מהמהלך שאני עושה הוא גם, כמו שאני עושה, לדוגמה, נגיד מצפה רמון לצורך העניין. ב-2008 עצרתי יחד עם דוקטור מוסטפא קבהה בגלריה באום אל-פחם, את התערוכה שנקרא זיכרון המקום, שעסקה בזיכרון של ואדי ערה, מ-1903 עד 2008. עכשיו, גם שם, זאת אומרת, מאוד היה קשה, כי אין ארכיונים, וחלק מהדאטאבייס שדיברתי עליה קודם, של צלמי הארץ, של אני יודע איפה הארכיונים, מאפשר לייצר זיכרון לקהילות שאפילו אין להם ארכיון, או אפילו לא אלבום משפחה לצורך העניין. איזה תמונות מוצגות שם? בתערוכה של עמר יונס, שהוא מתחיל בעצם לצלם ב7 שנים האחרונות, הוא נקרא לזה צלם צעיר יחסית, אבל מאוד אינטנסיבי, עובד מאוד בקצב ובאינטנסיביות. ים האש, לפני שנגיע לצילומים, בעצם למה זה נקרא ים האש? ופה יש איזשהו חיבור על זמני, שגם אחר כך התחבר לנו אולי לתערוכה של עליזה אורבך, מתוך שיר של זלדה, שנקרא כל שושנה, שבעצם נכתב ב-67, ועוסק באוטופיה הזאת של מה צריך לקרות כדי שיהיה שלום פעם. והשורה התחתונה בשיר כל שושנה, היא בעצם אומרת שבכל שושנה מסתתרת ציפור ספירית ושמה וכיתתו חרבותם לעתים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים אי פעם להגיע לשלום, בעצם על שני הצדדים צריכים לחצות את ים האש, המטאפורי והפיזי. וחשבתי שזה נכון, זאת אומרת, אין טקסט קיר שלי על התערוכה, יש את השיר. זאת אומרת, מי שנכנס לתערוכה נכנס דרך השיר של זלדה. כתוב הוא בעברית, בערבית? עברית, ערבית, אנגלית. אוקיי? ובעצם התערוכה, הוא מצלם משני צידי הקו הירוק, לצורך העניין. הוא מצלם סדרה של, פה בדרום הר חברון, של המזבלה, שהפלסטינים בעצם מטפלים בה, באזור יטה.
ומתעד חיי יום-יום של חיים של חצר אחורית. שזה מעניין ומציב לנו מראה לא פשוטה, כשמתוך הדיווח שלו מהשטח, בעצם הימים הכי טובים שלהם בתור עובדי מזבלה, זה הימים של החגים של היהודים. כי מכל היישוב היהודי באזור גוש עציון, הרי קונים מכשירים חדשים, נגיד לצורך העניין. מכשיר חשמל, או ספות, או דברים חדשים, ואת הישנים זורקים למזבלה. ואלה הימים שלהם יש הכי הרבה עבודה. ואת זה הוא מתעד, את זה אפשר לראות בסדרה, רק הסדרה הזאת שנקראת גדת הזבל לצורך העניין, ה-waste bank של ומשם זאת סדרה אחת, סדרה נוספת שהוא עוסק בה, זה הזקנים של ואדי ערה. תיעוד של הזקנים, מה שאמרתי שלא נעשה בצורה עקבית בארץ, בניגוד למה שעליזה אורבך עשתה, של תיעוד הראשונים, אז זה מהלך שהובלתי שם כבר ב-2012, בעצם הוא יצא לצלם את זקני הוואדי, והסיפור שלהם. אוקיי? אז יש לנו את הסיפור של הערבי הישראלי גם. יש לו סדרה שהוא מצלם פליטים מסוריה, שבורחים דרך יוון לאירופה. אוקיי? הוא בעצם מתחכה אחרי הנרטיב של העם הפלסטיני, דרך כל מיני סדרות, כשמה שמעניין, אחד הדברים שמעניינים בסדרה הזאת של הפליטים, זה התעודות זהות שלהם. זאת אומרת, כשהוא מצלם תעודת זהות של פליט פלסטיני, שברח מסוריה לאירופה, יש שני צדדים. אחד כתוב. למה הוא קורא לו פליט פלסטיני שברח מסוריה לאירופה? הוא לא פליט סורי? בואי נגיע למה יש בתעודה. בתעודה יש שני צדדים. אחד כתוב מאיפה הוא בא בסוריה. מצד שני של התעודה כתוב מאיפה הגיעה המשפחה במקור. ואז יש לך את יפו, את טבריה, אוקיי? כל זה כתוב בתעודת זהות? כן. כי בתעודת זהות שלי לא כתוב שהמשפחה שלי באה מטורינו יפה, אז אני אומרת, דבלין. אז שם כתוב, וזה מה שמעניין קודם כל זה שהם נושאים עימם את הזיכרון הזה. הם מבחינתם במקור הם משם. אז ברגע זכות השיבה כן או לא. הם מבחינתם בזהות שלהם מהמקומות האלה, ממעלות תרשיחא. זה מה שכתוב שם, אתה מבינה? אז הוא מצלם גם את הסירות, הגומי, עוברים, נוסעים, תתתם, אבל גם יש גם בתערוכה וגם בקטלוג את התעודות האלה. מי הקהל שבא לבקר בתערוכה באום אל-פחם? עוד פעם, זה צריך לשאול אותם מי מגיע, אני לא נמצא שם בשוטף, אבל נעשית פעולה חינוכית. זאת אומרת, יש שם הרבה הפעלות לילדים, זאת אומרת, זה לא רק המוזיאון, יש שם גם קומה שלמה שעוסקת בהפעלות לילדים, קרמיקה, ציור, הכל. הקהל הישראלי, מי שמוכן להגיע, מגיע. אבל זה בעיקר גיבוש, אם הוא רוצה פעם מוזיאון, הוא מבין שחלק מהעניין הוא לייצר את התערוכות האלה, ההיסטוריות, העקרוניות, כדי שיהיה איזשהו בסיס לזהות כזאת, לזיכרון. השאלה הגדולה, לפני שנשמע את השיר שער הרחמים, היא כמובן, האם באמת כפי ההזמנה שלך לתערוכה, גם אומן וגם הקהל וגם כל האדוות שנוצרות מוכנים לחצות את ים האש. אני אומר, כמו שאמרתי קודם, אם רוצים שיהיה אפילו לא שלום, שיהיה פה איזושהי הכרה הדדית בזיכרון של כל אחד מהצדדים, חייבים לעשות את זה. מבחינתי זה שקרא לזה עם ישראל לצורך העניין, נוסע בכביש ואדי ערה. אפילו לא מסתכל ימינה ושמאלה. חלק מהעניין הוא כן להיכנס לשם. ואני על ציר הזמן נכנס. מסתובב בעיר הישנה ורעש בה מכל פינה. אני מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. לא מביט סביב, לא מקשיב, איש
חולם אני, וכך היה תמיד, אבל מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, יש טעם, אין טעם, עם כוח, בלי כוח, שער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. השלטים מעל החנויות משקיפים על הרחובות, בתוך ליבי יש צעקה והיא גדולה, הראו לי את שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, יש טעם, אין טעם, עם כוח, בלי כוח, שער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. בימים אלו בבית האומנים תערוכה שלך, גיא רז, עוצר הצילומים של עליזה אורבך. צילום דוקומנטרי, בעיקר שחור לבן, נכון? כן. הדמות הזו של עליזה אורבך, שגם הייתה אורחת פה באולפן, היא בהחלט צלמת, שמתעדת רגעים מאוד משמעותיים בסיפור הקולקטיבי שלנו, לצד רגעים מאוד מאוד אישיים. ההזמנה לתערוכה בכלל מאוד נוגעת, צילום מהר הזיתים, שמשקיף על שער הרחמים, על הר הבית אפילו אפשר לומר, ועובר אורח ערבי מקומי נמצא במרכז התצלום. אז קודם כל נציין שהחודש זה שנה למותה של עליזה אורבך. נפטרה ב-29 למרץ 2016, ובעצם עצם זה שהתערוכה מוצגת היום בירושלים, זה גם סגירת מעגל עם הזהות, עם המהות של עליזה אורבך, שהתחילה לצלם פה בירושלים בשנות ה-70. התערוכה נקראת בגרסה הזאת בבית האומנים מאבן לים, כי בעצם גם בתערוכה אפשר יהיה לראות את המסע מהאבן של ירושלים, חזרה אל הים של חיפה, שם היא נולדה. Okay? וזה בעצם איזשהו מהלך גם פיזי, אבל גם מטאפורי, כשבדרך מירושלים לחיפה היא גם עוברת בכל רחבי הארץ. והיא צלמת תעודית, זה הכוח הגדול שלה. ובעצם היא גם, בהקשר שהתחלנו אותו עם ציפורה דוד, וגם התוכנית בעצם נפתחת ונסגרת עם שתי צלמות, שדרכן אפשר גם ללמוד על ההיסטוריה של הצילום בארץ בכלל, והצילום של נשים בפרט. מהו הפנים, מה אפשר לומר על עליזה אורבך באמת בראייה המיוחדת שלה? כי אני פגשתי אותה דרך צילום של אימהות, דרך צילום של ניצולים, דרך צילום של העלייה האתיופית,
וכל הזמן חיפוש אחרי משהו מאוד אנושי ורך בתוך הקושי הזה של המעברים והצמיחה של המדינה. קודם כל נגדיר את זה כצילום הומני, לצורך העניין. זאת אומרת, כשאני ממקם את עליזה על ציר הצילום בארץ ובעולם בכלל, שם הייתה תערוכה ב-1955 שנקראה משפחת האדם, שהגיעה גם לתל אביב ב-1958, ועליזה גדלה על התערוכה הזאת. זאת אומרת, היא מושפעת מהתערוכה הזאת, שעוסקת בעצם במשפחת האדם של אחרי מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, המשפחה הקולקטיבית העולמית. ובעצם מה שהיא מנסה לעשות פה, איך שאני תופס את זה, בעצם ליצור את משפחת האדם הישראלית, המקומית. ולב התערוכה עוסק בשלוש סדרות מרכזיות, שבעצם, כמו שהיא מבינה, הן חשובות לזהות המקומית הישראלית. הראשונה זה סדרה שנקראת ראשונים, שב-1990 לערך היא יוצאת מירושלים לעמק יזרעאל ולעמק הירדן, ומתעדת את חלק מהראשונים וחלק מהבנים של הראשונים שהקימו את הארץ הזאת בראשית המאה, בערוב ימיהם, אוקיי? כשהם בני 80 עד 90, ובעצם, כמו שאמרתי קודם, זה לא מבצע לאומי, המדינה לא החליטה. רואים הרבה קמטים? הרבה מאוד קמטים. וזה בעצם חלק מהדיוקן הזה. זה אותם קמטים שאפשר גם לראות בזקנים או בזקנות של עמר יונס באום אל-פחם. זאת אומרת, כל עם יש לו את הקמטים האלה ואת האנשים המבוגרים שבעצם נושאים את הזיכרון, והיא מצלמת ב-1990 את הראשונים. ב-92 היא יוצאת למסע תיעוד של העליות מברית המועצות ומאתיופיה. זאת אומרת, היא נוסעת לשני המקומות האלה ומשאירה קפסולה של זיכרון של עלייה. ובאותו חלל, בבית האומנים, יש 3 צילומים מתוך סדרה מאוד גדולה שנקראת ניצולים, שבה היא מתעדת את ניצולי השואה ברגע של לפני שהם נעלמים מהעולם. זאת אומרת, היא יוצאת למין טרילוגיה כזאת, וזה לב החשיבות של עליזה אורבך בצילום המקומי, ומשאירה את הזיכרון הזה אחריה. היא בעצם מדברת דרך הצילומים שלה. כן, זו השפה שלה. צילום זו שפה. אפרופו הצילום הדיגיטלי שתגיע אליו אחר כך, זה השפה של הדור. אז בוא נגיע אליו עכשיו באמת, כי בין הצילום הכל כך, אפשר לומר המקודש שאנחנו מכירים, בין אם זה כמו שתיארת לאלבום המשפחתי, שנוסעים פעם בשנה ומתלבשים כל כך יפה, לבין מבט העין של צלמים שרוצים לתעד רגע היסטורי מסוים. אנחנו היום נמצאים בצילום תמידי. כל הזמן מתעדים, כל כוס קפה שאנחנו שותים, כל ריצת מרתון שאנחנו רצים, זה עוד רגע מיוחד. אבל באמת הרבה מאוד רגעים של החיים עולים במכשירים הניידים הקטנים שלנו, והשאלה שעלתה פה, ואפילו אריה אמר כששיתפתי אותך, האם יש פה זילותה של הצילום, או דווקא הפוך? יש פה צילום שמהדהד את החיים שלנו, קטנה כגדולה? מה אתה אומר? עדיין יש את ההבדל בין לחיצה על כפתור לבין צילום, לבין הבנה עמוקה של צילום. כי עדיין אתה לוחץ אחרת על הכפתור של המצלמה שלך, כשלמדת את השפה. כאילו עדיין לומדים 4 שנים צילום. עדיין לומדים בבתי ספר לאומנות. עדיין לומדים מה אתה רוצה לדבר, מה אתה רוצה להגיד בלחיצות שלך. אחד התרגילים שנתנו לי לפני 20 וכמה שנה בבית ספר, זה היה ללכת עם מצלמה, יום שלם, וללחוץ רק פעם אחת על הכפתור. וזה חלק מהדיוק של הדבר, בצלמי אומנות או צלמי עיתונות, או מתעדים טובים, עדיין הם שואפים לרגע הזה שכשהם לוחצים הם כבר יודעים. זה לא שלחצנו אין סוף ובסוף אולי נמצא תמונה אחת טובה. אלא רגע הלחיצה הוא הרגע מאוד האינטימי הזה, הקרוב קודם כל בין האדם לעצמו ובין האדם או הצלם למכשיר שהוא עובד איתו. צריך להכיר. והצפה הזאת, הדיגיטלית, אני מעריך שחוקר צילום שיבוא אולי עוד 50 שנה ויחקור את התקופה הזאת, תהיה לו בעיה. כי הקבצים הדיגיטליים האלה לא... ההצפה הזאת,
אי ההבנה איך שומרים את הזיכרון הדיגיטלי, לא בטוח שהיא תישאר. ולא בטוח שיהיה זיכרון לתקופה עם האינסוף קבצים האלה. ומה שאני ממליץ, אני ממליץ גם עכשיו, זה בעצם לכל אדם להדפיס 5 תמונות בשנה. מתוך כל האינסוף קבצים שהוא מצלם. כי 5 תמונות האלה, כמו בראשית המאה, אולי זה יהיה אלבום המשפחה שלו לדורות הבאים. להדפיס ולתלות, להדפיס ולשים באלבום, להדפיס ומה? קודם כל להדפיס, להחזיר את הכבוד ואת הזיקה אפילו האינטימית לדבר הזה שנקרא צילום. להתבונן בו, כשהוא תלוי או כשהוא מונח באלבום. וכשהחלפת פלאפון, 5,000 קבצים עפו לך, כי ככה זה, באפס והאחד של הדיגיטלי. לתת לו ולכם, או לבני אדם, את האפשרות להתבונן בעצמם גם. אז פה אתה מעלה נקודה נוספת, מעבר למה שדיברת עד עכשיו על הזיכרון ועל התיעוד ועל החוויה הקולקטיבית והאישית, אתה אומר פה עכשיו לקראת סוף התוכנית, וזה כבר מזמין עוד תוכנית בפני עצמה, אתה נוגע פה בעניין ההתבוננות שלנו בחיינו אנו, ומזמין אותנו לעצור רגע מול הצפת הצילומים שלנו, ולהגיד רגע, מכאן מה הכי עבורי. זה תרגול, זה מתאים מאוד לימים האלה, אתה יודע, ערב פסח זה הזמן שאנחנו מתחילים להוציא החוצה, את כל מה שאגרנו, ולעשות סדרי עדיפויות, מה אנחנו משאירים איתנו ומה אין צורך בו יותר, ואתה מזמין אותנו לעשות את זה גם בצילומים שלנו. גיא רז, עוצר, חוקר, צלם בפני עצמך. תודה רבה שהיית פה בתוכנית מאוד מעניינת, במבט מעניין על הצילום שיש לנו. אז עכשיו אנחנו שיוצאים לצלם לנו, יצאנו פה עם עוד כמה נקודות מבט לצדה לדרך שלנו. תודה רבה לך. תודה וחג שמח. חג שמח לך, לילה טוב לכל המאזינים, נתראה בשבוע הבא, ובינתיים תצלמו, אבל לחיצה אחת ביום. אני לאה שיקלר, להתראות. חם ביפו, חם על יפת ורחוב שישי, חתולים הם חוגגים פה על האבנים, מי שלא עבר סלקציה כאן הוא בא לרקוד, כמה שהיא לא נתנה לי רק רציתי איך כל פעם היא בוערת, איך היא לא שקטה, בסמלה המצוירת היא הסתובבה, ועכשיו לזמן